תופעה תקיפה מינית על רקע לאומני קיימת, יש דבר כזה. ההוכחה הכי נוראית קיבלנו בשבעה באוקטובר, תקיפה מינית על רקע לאומני זה כלי מלחמה. אונס אישה בתנאי המלחמה זה עוד ניצחון. זה מה שאנחנו ראינו. ואני אשתף פה משהו, דיברתי עם השר אייזנקוט, שהבן, זיכרונו לברכה, נפל בעזה, והוא אמר לי בשבעה, יוליה, היית מאוד מתחברת אליו, הוא היה פמיניסט אמיתי, הוא גדל עם החיות הגדולות, אבל הדבר הכי הדאיג אותו והכיס אותו, מה קורה שם עם בנות. אני על הנושא הזה כבר שבע שנים, אני מכירה את כל המקרים האלו, אני מכירה פה אולפנה בירושלים, שהיו צריכים שם לעשות ניידות כדי להגן על הבנות, והם לא היו סוטי מין. בסדר? כי סוטה מין לא משנה לו את מי הוא תוקף. פה היה מכוון. זה בדיוק מה שקרה בשבעה באוקטובר. ועל זה הם התגאו אחר כך. נכון. אנסנו את היהודיות. ישראליות, אגב, הם לא הבדילו יהודייה על פי הלכה, ישראליות, ככה הם ראו את זה. זה מה שזה, המנהיגי הדת שלהם נתנו להם, ונתנו פסיקות שזה מותר במלחמה. ואגב, היום... אתם בשלטון, אתם בשלטון, אתם בשלטון. וזה שהחוק הזה לא מיושם, זה שהיום עדיין במשטרת ישראל לא נכנס את הנוהל של השאלות האלו, זה אתם. זה אתם. והחובה הייתה על משטרת ישראל לשאול את השאלות. אם זה היה, היא תגיד. אם לא, היא לא תגיד. בן אדם לא יודע על הזכויות שלו אם מישהו לא מספר לו על זה. לא צריך לחפש בכוח. אבל לשאול, נכון. לתת יד, לתת כיוון, זה חובתכם. חוקקנו את החוק הזה, ואם אני רואה עכשיו שבתשובה פה, שלא הוגש כתב אישום אחד בעבירות מן הרקע לאומני. יוליה, את כל כך צודקת, תמשיכי לדבר על העניין הזה. ארגוני נשים, כשחוקקנו את החוק הזה, אני עברתי גיהינום. הדירו אותי מהפגנות, אבל יעזתי, ללכת נגד הזרם. גם אחרי 7 באוקטובר, כשהתחלנו את הדיונים האלה בוועדת מעמד אישה, התחלתי לדבר על זה שמה שקרה שם זה תקיפה מינית על רקע לאומני, זה אונס לאומני, זה אות הניצחון במלחמה, כי זה היה מחריד. מישהו זוכר איך פחדנו? ארגוני נשים ניסו לברוח מזה, מרכזי סיוע ומרכזי הרפואים סירבו להעביר אז נתונים על הפגיעה המינית למשטרת ישראל בשם הגנת הפרטיות. איפה יש דבר כזה? אירוע לאומני, אירוע לאומי בסדר גודל שלא ידענו. התחרפנו לחלוטין. ואז באמת הבינו את הגודל הדבר וגם מבחינה בינלאומית. ואז שם התחילו לדבר על זה. ועדיין התחילו לדבר על זה בשפה מכובסת. לא קראו את הילד בשמו, ממש. פחדו. תקיפה מינית באזור סכסוך זה פשע מלחמה, זה פשע נגד אנושות. מה שאני הכרתי, מה שראינו ומה שאנחנו רואים היום, מה אתם חושבים? שהבנות האלו בעזה הם בבית הבראה שם? החוקים בינלאומיים משום מה לא חל עליהם. אז כל עוד אנחנו יכולים לפחות לעשות משהו פה ועכשיו, ואתם בממשלה, ואתם בממשלה, ואתם, ואתם, במשטרת ישראל, לפחות את המעט הזה, תעשו. תעשו, תפסיקו לברוח מאחריות. מנצלים אותנו ואת המערביות המופרזת שלנו, הרצון שלנו, שכולם אהבו אותנו, לא אהבו אותנו, בסדר? נכון. ויהרגו ויאנסו ויחטפו בלי שום קשר לדעות שלנו. גם בלי קשר, אגב. יהודי על פי הלכה, שומר כשרות, לא שומר כשרות, כולם ביחד. וזה הדבר המרכזי. אני כל כך שמח לראות שהלהט נשאר גם אחרי שחוקקת את החוק. לא, ברור. יוליה, טוב שעשינו את הדיון הזה עכשיו כדי שנתעורר כולנו.